שלום ואחר צהריים טובים, היום במהדורה של אינטראקטיב ישראל, כל מה שחשוב לכם לדעת רגע לפני שהבורסה בארצות הברית מתחילה היום מסחר חדש. ענקית הרכבים החשמליים, טסלה, פרסמה אמש את תוצאותיה לרבעון הראשון של 2023. ההכנסות והרווח של טסלה ברבעון הראשון החמיצו במעט את הציפיות, מה שגרם למניה לרדת במסחר המאוחר ב-6%, כאשר הרווח הגולמי ירד ל-19.3% עקב הורדת המחירים. אילון מאסק הכריז כי טסלה תעדיף את צמיחת המחירות על פני הרווח ענקית הרכבים החשמליים דיווחה על הכנסות ברבעון הראשון של 23.3 מיליארד דולר, 480 מיליון דולר מתחת לצפי, עם רווח למניה של 85 סנט, מעט נמוך מהצפי של 86 סנט למניה. למרות הפחתת המחירים המשפיעה על שולי הרווח, טסלה ממשיכה להתמקד בהפחתת עלויות הרכב והגברת היעילות. החברה עדיין מצפה לייצר 1.8 מיליון כלי רכב בשנת 2023, כאשר ייצור הסייבר טראק אמור להתחיל בהמשך השנה. משקיע במניות? הגיע הזמן להתקדם. אינטראקטיב ישראל, מקסימום מסחר, מינימום עמלות. ענקית הסושיאל מתה החלה בסבב פיטורים חדש המכוון ל-4,000 עובדים כחלק מתוכנית ארגון מחדש רחבה יותר לצמצום נוסף של כוח האדם בחברה. הפיטורים האחרונים מתמקדים בצוות ההנדסה של מטא, כאשר עובדים קיבלו הודעה על פיטורים ביום רביעי האחרון דרך המייל. מנכ"ל מטא, מרק צוקרברג, הצהיר בעבר כי החברה גם מתכננת לסגור 5,000 תפקידים פתוחים נוספים שטרם אוישו, כחלק מקמפיין שנת היעילות שלה. מהלך זה מתווסף לשני גלי פיטורים קודמים שהיו בנובמבר ומרץ, בהם פיטרה החברה כ-21,000 עובדים. רשת המכולת של ענקית המסחר האלקטרוני, בבא, פרשי פרשיפו" מתכוננת להנפקה ראשונית בהונג קונג, כחלק ממהלך הפיצול של "עליבאבה" הנסחרת בשווי של 245 מיליארד דולר. פרשי פרשיפו מציעה חוויית סופרמרקט עם מסעדה ומשלוח של 30 דקות עד הבית. החברה yeah. נמצאת במגעים עם בנקים כמו "צ'יינה אינטרנשנל" ו"מורגן סטנלי", ושווי ההנפקה טרם נקבע, אך הערכת השווי שנשקלה בעבר הייתה של 10 מיליארד דולר. ההנפקה הקרובה של פרשי פה מגיעה בעקבות ההכרזה של הליבאבא על תוכנית לארגון מחדש של החברה, תוך כדי פיצול החברה לשש יחידות נפרדות. חלוצת הטכנולוגיה IBM פרסמה אמש את תוצאותיה לרבעון הראשון של 2023, כאשר הכנסותיה החמיצו בקושי את הציפיות, אך רווחים חזקים וביצועים חיוביים בעסקי התוכנה שלה, העלו את המניות בכמעט 2% במסחר המאוחר. החברה נתנה תחזית לשנה כולה של צמיחה של 3% עד 5% בהכנסות, אם כי היא הזהירה מפני חולשה אפשרית בעסקי הייעוץ שלה. ההכנסות עלו ב-4.4% לעומת שנה קודמת, ל-14.25 מיליארד דולר, שהם כ-100 מיליון דולר מתחת לתחזית של וול סטריט. עם זאת, הרווח המתואם של 1.36 דולר למניה, עלה על הערכות של 1.26 דולר למניה. הצמיחה של IBM הובלה על ידי חטיבות התוכנה והייעוץ, כאשר הלקוחות המשיכו להתמקד בטרנספורמציות דיגיטליות ובמודרניזציה של יישומים. זהו ממש עוד מעט אצל צלע פעמון שאודיע על תחילת יום המסחר. אני שיר דרמר ואני כאן שוב גם ביום המסחר הבא. להתראות.